בעזרת השם, נמשיך היום נושא שהתחלנו בשבוע שעבר, וזה הימים להבין קצת יותר בעומק הדבר, מה זה הימים שאנחנו נמצאים, מה העבודה הרוחנית ומה המשמעות הרוחנית של הימים שאנחנו נמצאים, שנקראים ימי ספירת העומר, שכידוע זה בין פסח לשבועות. רבנו ארי כותב שהימים האלה הם למעשה שורש לעבודה שלנו כל השנה. יש בהם משהו שהוא כללי, הוא מעבר לזמן, רק לזמן הזה. יתר על כן, רבי נתן מוסיף על זה בליקוטי הלכות, ואומר, כמה שאדם זוכה לעסוק בתיקון בימים האלה, אז הוא ממשיך סיוע גדול מאוד לכל השנה. אז היום נתבונן, בשבוע שעבר דיברנו קצת, נזכיר בקצרה, שימי ספירת העומר זה הימים, עיקר ימי התשובה, הימים שאדם חוזר בתשובה זה ימי ספירת העומר. מדוע? כי מצד אחד, באדם, כדי שאדם בכלל יוכל לעבוד על עצמו, להשתדל לחזור בתשובה, קודם כל הוא צריך שהקדוש ברוך הוא יעזור לו ויעיר לו אור של אמונה ואור של קדושה בתוך הלב. אבל האור הזה מסתלק, האור הזה עוזב את האדם, ואז אמנם האור עוזב, אבל חלק מהאור, רשימו, זה נקרא רושם של האור, נשאר באדם. האדם זוכר שיש כזה דבר שנקרא קדושה, יש כזה דבר שנקרא התחברות עם הקדוש ברוך הוא, ואז הזיכרון הזה נותן כוח לאדם להילחם כנגד היצר הרע. וזה נקרא ימי ספירת העומר, שמצד אחד יש התחזקות והתעוררות באדם מהימים שהקדוש ברוך הוא יהיה לו אור גדול, ומצד שני גם היצר רע מתגבר, ואז אנחנו מתמודדים את ההתמודדות, שעיקר התשובה זה בחיצוניות, כלומר במעשים, זה כל פעם להתרגל ולהשתדל לעשות מה שהקדוש ברוך הוא ציווה עלינו בתורה. אבל זה החיצוניות של התשובה. הפנימיות של התשובה זה התיקון המידות וההתגברות על התאוות. זה נקרא הפנימיות של התשובה. וצריך לדעת, רבנו אומר בליקוטי מוהר"ן, שלפעמים מאיר לאדם אור גדול, ובתקופה שמאיר לאדם אור גדול, נדמה לאדם שעכשיו בכלל אין יצר רע. היה כזה סיפור היסטורי פעם, היה כזה, אני זוכר לפני כמה דורות, לפני מאות שנים, אני זוכר שהיה לי יצר רע. אז רבנו אומר, כשמאיר אור גדול לאדם, אז הוא בכלל שוכח את היצר רע באותה תקופה. אבל הכלל הוא, והכלל הוא שהאור הזה מסתלק מהאדם. זה עשיית הדשמיה, הסיוע הזה מסתלק מהאדם, כדי שהאדם יוכל בעצמו להתמודד עם מה שהוא צריך להתמודד. ומה צריך להתמודד? מידות לא טובות, תאוות של העולם הזה. כי זה צריך לדעת. כל המציאות של העולם זה בעצם העבודה הזאת. כי אם הקדוש ברוך הוא לא היה רוצה את העבודה הזאת, היה יכול לעשות את כולנו מלאכים, ולא היה לנו שום יצר רע, לקדוש ברוך הוא אין שום בעיה, אבל הפוך. הקדוש ברוך הוא רוצה את המלחמה הזאת, הוא נתן בתוכנו את המידות הלא טובות, הוא נתן לנו את כל העבודה של העולם הזה, ואין דבר יותר חשוב, יותר גדול בכל הבריאה מהעבודה הזאת. וזה בעצם תכלית כל הבריאה. העבודה של האדם היהודי זה התכלית של כל הבריאה. וזה למעשה הימים של ספירת העומר. הימים של ספירת העומר זה נקרא ימי העבודה, ההתמודדות בין היצר הטוב ובין היצר הרע. היום בעזרת השם אנחנו קצת ניכנס יותר לעומק, להבין את המהות של ההתמודדות, להיכנס קצת יותר להבין את זה בפנימיות הדבר. אבל נגיד כמה דברים לפני זה. בימי העומר כידוע הם מתחילים, יש לנו את היום טוב של פסח, מתי שזה ליל הסדר, ובחול המועד, ביום הראשון של חול המועד מתחילים לספור את העומר. אנחנו סופרים את זה עד שבועות. כשהיה בית המקדש קיים, אז היה ביום שמתחילים לספור את העומר, היו מקריבים מנחה זה קורבן, סוג של קורבן בבית המקדש, אבל זה קורבן שבא מן הצומח, לא מבעלי חיים. ורוב המנחות, יש הרבה מנחות יש היו בבית המקדש, אבל חוץ משתי מנחות, אז כולם היו עשויים ממה? מה היה מרכיב את המנחה? חיטים. העומר הוא בא מסעורים. אז העומר היה, היו מנפים את זה, היו קוצרים סעורים, היו יוצאים בלילה, במוצאי יום טוב הראשון של פסח, היו יוצאים והיו עושים בזה עניין גדול מאוד, הרבה אנשים,
והיו קוצרים שעורים, היו מנפים אותם ב-13 נפות, את הגרעיני שעורים היו מנפים ב-13 נפות, ואז היו מקבלים כמות מסוימת שנקראת עיסרון, עשירית העיפה, היו מקבלים של שעורים, היו תוכנים אותם, ואז את העומר, את התחינה הזאת, היו לשים את זה, ומקריבים את זה כמנחה בבית המקדש. זה נקרא מנחת העומר. מנחת העומר. המנחת העומר המיוחד שבא, ששתי דברים מיוחד בה. א', היא באה מסעורים ולא מחיטים, כמו שאר המנחות. דבר, זה דבר אחד. דבר שני, יש בה הלכה. התורה אומרת, ונפתם את עומר התנופה. מה היו צריכים לעשות עם המנוחה, עם המנחה הזאת? היו מביאים את זה לכהן, הכהן היה מניף אותה. מה זה מניף אותה? מעלה אותה. מעלה אותה למעלה. כמה פעמים מעלה אותה כלפי מעלה, ואחר כך היו מקריבים אותה על גבי המזבח. אז זה, הענפה הזאת, לכן קוראים לזה, אנחנו אומרים את הפסוק, ביקרתם מנחה חדשה, עומר התנופה. עומר התנופה על שם שהיו מניפים, מניפים את המנחה. וזה דבר אחד. דבר נוסף, כמה ימים אנחנו סופרים בעומר? אז כולנו יודעים, כמה ימים צריך לספור בעומר? אנחנו סופרים 7 שבועות תמימות. 7 שבועות, כמה זה? 7 כפול 7, זה 49. כולנו יודעים שאנחנו סופרים 49 יום בעומר. מה כתוב בתורה? וספרתם לכם ממחרת השבת, מיום אביכם את עומר התנופה, וספרתם, תספרו 50 יום. בתורה כתוב, צריך לספור 50 יום. מה זה? אולי טעות סופר בתורה? איך זה יכול להיות? איך התורה כותבת לנו, אנחנו כולנו יודעים, בהלכה למעשה, תמיד סופרים 49 יום. בתורה כתוב, וספרתם 50 יום. איך זה יכול להיות שכתוב בתורה 50 יום? אבל אנחנו, אחרי הכל אנחנו מבינים שהתורה ודאי לא טעתה. אז צריך להבין למה אנחנו סופרים 49 יום, ובתורה כתוב שאנחנו צריכים לספור 50 יום. איך זה מסתדר הדבר הזה? אז זה, כל זה להבין למה התורה אומרת שצריך לספור 50 יום. למה העומר, זה נקרא, זה קורבן שבא מהשעורים, ולמה צריך להניף אותו, כל זה, אנחנו נתבונן בזה קצת בעומק הדבר, להבין את זה קצת יותר בפנימיות. מדוע עניין כל העומר זה למעשה תיקון כל העולם. תיקון כל העולמות זה העניין של העומר. כדי שנבין את זה קצת לעומק, אז אנחנו נגיד הקדמה קצרה, כדי שנוכל להיכנס לעומק העניין, להבין את זה קצת יותר בעומק העניין. וההקדמה, מכיוון שהרבה פעמים אמרו לי שבחולון אוהבים ללמוד קבלה, אז אנחנו נלמד קצת קבלה. נגיד הקדמה קצת מהקבלה. קצת מהקבלה כדי להבין את עומק העניין של העבודה, של ספירת העומר. ידוע בספרים, זה מובא הרבה מאוד בספרים, שהקדוש ברוך הוא, שהוא ברא את העולם, יש לו את הכללים, את החוקים ואת הדרכים שלו שהוא רצה והוא קבע אותם, איך הוא מנהיג את העולם. הקדוש ברוך הוא, הרמח"ל כותב, שוודאי הקדוש ברוך הוא יכל לברוא את העולם איך שהוא רוצה ולהנהיג את העולם איך שהוא רוצה. שום דבר לא ייבצר מהקדוש ברוך הוא. מה שהוא רוצה, ככה זה יהיה. אבל מכל הדרכים האפשרויות, שזה אין סוף דרכים, הקדוש ברוך הוא בחר דרך אחת מסוימת. כך להנהיג את העולם ולא בדרך אחרת. והדרך הזאת היא, זה מה שהתורה, ובפרט הקבלה, זוהר הקדוש ורבנו ארי וכל תלמידיו והחסידות, הם מסבירים לנו בעצם, שמדברים על הקדוש ברוך הוא, ודאי שאנחנו לא תופסים בקדוש ברוך הוא שום דבר. מה אנחנו יכולים לדבר על הקדוש ברוך הוא? על הדרך שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. יש מלך, יש ההנהגה של המלך. אנחנו במלך לא משיגים. אבל בדרך שהמלך מנהיג את המדינה, זה אנחנו כן יכולים להבין. והקדוש ברוך הוא זה המלך, וכל התורה, ובפרט תורת הקבלה, מלמדים אותנו איך הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולמות. ומתוך זה אנחנו יכולים ללמוד ולהבין הרבה מאוד דברים עמוקים על המציאות שלנו, הפרטית והכללית, ההיסטוריה. זה פותח לאדם הבנות גדולות מאוד להבין בעצם מה קורה פה. יש פה איזה מין בלגן גדול מאוד בכל מה שקורה. אז העולם הפוך ראיתי, אחד האמוראים, הרבי יהושע בן לוי אמר. אז התורה הזאת שמסבירה לנו את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, היא מאוד עוזרת לנו להבין את מהות כל העניינים, את כל מה שקרה. אז אנחנו קצת נגיד כמה נקודות, ומתוך זה, בעזרת השם גם נלמד את עניין העומר, נגיע לזה לעניין העומר. דבר ראשון שמובא הרבה בספרים,
שכתוב שהקדוש ברוך הוא ברא, שהוא בשעה שהוא ברא את העולם, הדבר הראשון שהוא ברא, יותר נכון האציל. האציל זה 10 אורות, 10 ספירות, שהם נקראים חוכמה, בינה, דעת, חסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד יסוד, מלכות. כל אחד מהספירות היא הנהגה שלמה. פירוש הדבר שהקדוש ברוך הוא כשהוא פועל בתוך העולם, הוא פועל דרך הספירות. הספירות, הכתוב בספרים הקדושים, הספירות זה הפעולות של הקדוש ברוך הוא בתוך העולם. וזה בכל מקום בבריאה, מהעולמות הרוחניים העליונים ביותר, עד העולם שלנו, עד הדברים הפשוטים והגשמיים ביותר בעולם שלנו, הכל כלול בתוך המהלך והמערכת של ה-10 ספירות. אין שום דבר שיוצא מה-10 ספירות. אין שום פעולה בבריאה שהקדוש ברוך הוא לא פועל דרך ה-10 ספירות. וה-10 ספירות האלה, יש הרבה דרכים להתבונן בהם, לראות אותם, אבל אני מכיר שאנחנו בדרך של החסידות, של הבעל שם טוב, ובפרט בדרך של רבנו, תמיד אנחנו רוצים ללמוד דברים הלכה למעשה. אז לכן, החסידות לימדה אותנו להבחין ולזהות את ה-10 ספירות, איך זה בעצם נמצא בתוכנו. כי הנשמה של האדם, בשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את נשמת האדם, אז איך כתוב בפרשת בראשית, בצלמנו כדמותנו נעשה אדם. מה הכוונה בצלמנו כדמותנו נעשה אדם? אז אומר הזוהר הקדוש, שכוונת הדברים, בשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את הנשמות, הוא ברא אותם על פי המהלך, על פי הדפוס של ה-10 ספירות. לכן אנחנו יכולים למצוא את כל ה-10 ספירות בתוכנו. לדוגמה, יש ספירה, שתי ספירות שנקראים חוכמה ובינה. איך זה נמצא בתוכנו? כל כוח המחשבה של האדם, אדם חושב, אדם מבין דברים, אדם מנתח דברים. מאיפה זה בא? מאיפה יש לאדם את היכולת לחשוב, להבין דברים? זה נקרא מאיר בו אור החוכמה והבינה. הספירות של החוכמה והבינה עכשיו מאירות בו. לכן אנחנו יכולים לזהות את הספירות בתוכנו. בשעה שאנחנו יושבים ולומדים, עכשיו יש לנו משהו קשה להבין, לא הבנו עכשיו משהו. אז אנחנו חוזרים עוד פעם ומתווכחים עם החברות. והוא אומר ככה, ואומרים ככה, כל אחד אומר את הדעות שלו. עכשיו המחשבות של האדם, מה זה? מה זה המחשבות של האדם? ההבנות של האדם? זה נקרא הערה של החוכמה והבינה שעכשיו מאירים באדם. לאחר מכן, יש מצבים לפעמים, שאדם מרגיש התעוררות שהוא רוצה לעשות חסד עם השני. אדם רוצה לעזור לשני. מה זה? מאיפה זה בא? פתאום האדם מרגיש בלב. אני מרחם עליו, הנה יש פה אני מרחם עליו, אני רוצה לעזור לו. אני רוצה ללך לתת לו צדקה. אני רואה חבר שבור, אני רוצה לעזור לו, אני אדבר איתו, אני אחזק אותו. יש, האדם מתגלה בתוך האדם, רצון לעשות חסד עם הזולת. מאיפה זה בא הרצון לעשות חסד? אומר הזוהר הקדוש, הספירה שנקראת ספירת החסד, מאירה עכשיו בתוך האדם. עכשיו היא מאירה בתוך האדם. לפעמים האדם יש לו ניסיון עם היצר הרע. כולנו באנו לעולם הזה, אומר רבנו בליקוטי מוהר"ן, כל העולם בא להתמודד עם היצר הרע. אז יש יצר רע, לפעמים הולכים ברחוב, קשה לשמור את העיניים, לפעמים שהוא מרגיז אותי ואני רוצה... לא בגלל שאני כועס עליו. ובגלל שהוא הרגיז אותי, אז הוא עורר בי את הרחמים עליו, אני רוצה לעזור לו להגיע לתיקון הנצחי שלו, רוצה לעשות לו תיקון הכללי, ומתוך אהבה. אז מתעורר כעס, הקפדה על הזולת. אז אנחנו יודעים מה אנחנו צריכים לעשות כנגד התעוררות הלא טוב שבתוכנו. כשהלא טוב בתוכנו מתעורר, אנחנו צריכים להילחם כנגדו. אנחנו מזהים, לפעמים אנחנו מזהים בתוכנו, שיש לנו יכולת להתמודד עם הלא טוב. מאיפה יש לנו את הכוח להתמודד עם הלא טוב? זה נקרא, שמאיר בנו עכשיו, ספירת הגבורה. זה הגבורות שבתוך האדם. אדם הוריד את העיניים ברחוב. מאיפה יש לאדם כוח? היצר הרע לא רוצה לעזור לך להוריד את העיניים. הפוך, היצר הרע תמיד שם את היד פה על הסנטר ומריד לך את העיניים ומסובב את הראש לכל הכיוונים. אתה נלחם כנגדו. זה מה שחזל אומרים, איזהו הגיבור הכובש את יצרו. שמלחמת היצר צריך גבורה. מאיפה לאדם יש גבורה בלב? מאיפה אדם יכול להיות שיהיה לו גבורה בלב? זה נקרא הערת הספירת הגבורה. היא מהירה בתוכו. לפעמים האדם, הוא מרגיש שהוא רוצה להתחבר עם התורה ולהתנהג על פי דרכי התורה. מה זה? מאיפה זה בא הרצון הזה? זה ספירת התפארת. ספירת התפארת זה האור של התורה. אז זה מאיר בתוך האדם.
וכך בכל דבר ודבר, בכל דבר ש... כל דבר שקורה בתוכנו ובנו, זה הכל הערת הספירות, הספירות מהירות בתוכנו. למדוע? כי הנשמה של האדם, הנשמה של האדם היהודי היא מחוברת. אור החיים הקדוש אומר, יש, לכל אדם יש נשמה בתוכו. בנשמה הזאת מחוברת, יש לה ענפים, אנחנו לא רואים אותם, כמובן זה ענפים רוחניים, עם עולם עליון, עם מקומות עליונים מאוד, ודרך הענפים האלה עובר אור, אור מהספירות העליונות אלה תוכנו. לפי ההתנהגות שלנו, ככה זה מאיר לנו. לפעמים אדם מאוד, נניח יש מישהו שמאוד אוהב ללמוד, בטבע שלו מאוד אוהב ללמוד, אז הוא מאוד יושב ומתאמץ, ואז מה הוא עושה? כשאנחנו מתאמצים ללמוד, מה אנחנו עושים? אנחנו מעוררים את ספירת החוכמה והבינה שתאיר לנו. יש אנשים שבטבע שלהם מאוד אוהבים לעזור, לעשות חסד. אז על ידי שהם מתעוררים לעשות חסד, הם ממשיכים הערה מספירת החסד לתוכם. וכל המציאות של האדם למעשה זה לפי הערת הספירות. ופה כל הבירוש שלנו וכל העבודה שלנו. זה יסוד אחד שלמדנו. עכשיו, אז אנחנו אמרנו שיש, בכלליות יש 10 ספירות. והספירות האלה, למעשה הנשמה שלנו קשורה עם ה-10 ספירות, היא למעשה נבראה מה-10 ספירות, והכל זה בתוך האדם. כשאנחנו רואים הבדל בתכונות, במידות, בין אדם לחברו, זה לפי השורשים שיש לאדם בספירות, כך מסביר רבנו אריה הקדוש. זאת אומרת, אתה רואה בן אדם שהוא יותר, בן אדם שהנטייה שלו לחסדים, סימן שהנשמה שלו, יש לו צינור קצת יותר עבה, שמחובר עם החסד. לכן הוא כל הזמן מאיר בו, לעשות חסד. בצד שני אנחנו רואים, יש אנשים שיש להם גבורות. הם כל הזמן רוצים מלחמות. מלחמות טובות, יש מלחמות בקדושה. הם מלחמים נגד היצר הרע. זה לא חייב להיות מלחמות שליליות, זה יכול להיות מלחמות טובות. אבל מאיפה זה בא? השורש הנשמה שלהם יותר מחובר עם עניין הגבורה. יש אנשים שמאוד אוהבים ללמוד. למה? כי הם יותר מחוברים עם ספירת החוכמה והבינה. אז כל התכונות וכל המציאות וכל המידות של האדם, זה לפי ההתקשרות וההתחברות של האדם עם הספירות. זה השורש של כל אדם. וזה יסוד אחד. עכשיו נלמד עוד יסוד. עוד יסוד. כי מכיוון שהדברים הם מורכבים, אז כל פעם לומדים עוד קצת. עוד יסוד בדבר. אנחנו עכשיו, עד עכשיו אמרנו שיש 10 ספירות. וזה כמובן גם הובא הרבה בספרים הקדושים. רבנו חיים ויטל, שאנחנו שמחים להגיד עכשיו דבר תורה בפיו, מדוע? כי היום זה היורצייט של רבנו חיים ויטל. אז זוכים להגיד דבר תורה בשם הצדיק ביום היורצייט שלו. אז רבנו חיים ויטל כותב, בסוף ימיו הוא כתב מאמר, מאמר לא ארוך, המאמר לא ארוך, ובמאמר הזה, בתחילת המאמר, אומר רבנו חיים ויטל, ועכשיו אסכם לך את כלל הלימוד שלמדתי וקיבלתי מרבי ומורי, הארי הקדוש, ובמאמר הזה, מי שלא מבין אותו, לא יבין כלום במה שכתוב בכתבי הארי. כך אומר רבנו חיים ויטל. המאמר הזה נקרא דרוש הדעת, ככה זה נקרא. עכשיו, שם הוא מסביר עוד יסוד מאוד מאוד חשוב, מאוד משמעותי, בעניין הספירות. אומר רבנו חיים ויטל, נכון אמרנו שיש 10 ספירות, כן? אבל צריך לדעת, יש חלוקות, יש עוד חלוקות ועוד מבנים בתוך הספירות. ואז הוא אומר, מהם ה-10 ספירות? אמרנו חוכמה, בינה ודעת. אחר כך חסד, גבורה, תפארת. ואחר כך נצח, עוד יסוד. אומר רבנו ומלכות. אומר רבנו חיים ויטל. אומר, אבל תדע לך קודם כל, שכל ה-10 מחולקים לשלוש קבוצות. שלוש קבוצות. הקבוצה הראשונה העליונה נקראת חבד, חוכמה, בינה ודעת. זה קבוצה שלמה בפני עצמה. בעולם בפני עצמו. זה עולם שלם בפני עצמו. לאחר מכן יש לנו עוד קבוצה, חסד גבורה תפארת, חגת, שזה קבוצה ועולם בפני עצמו. ולאחר מכן יש לנו את הקבוצה השלישית, נקראת נצח עוד יסוד. והרבה פעמים שואלים אותי, למה עזבת את המלכות? כי המלכות זה הספירה העשירית. המלכות היא צמודה לנצח עוד יסוד. אז לא נזכיר את זה כל פעם, אבל נדע שהיא צמודה לנצח עוד יסוד. ואז אומר רבנו חיים ויטל, יש לנו שלוש קבוצות. העליונה ביותר נקראת חבד. מתחתיה חגת, שזה חסד גבורה תפארת, ומתחתיה נצח עוד יסוד, שמה שנקרא בקיצור נהיל. אז אנחנו נזכור, חבד, חגת ונהיל.
אומר רבנו חיים ויטל שם, במאמר הזה שנקרא דרוש הדעת, אומר רבנו חיים ויטל, ודע שבאמת כל קבוצה מורכבת מ-10 ספירות. בחב"ד יש 10 ספירות, בחגת יש 10 ספירות, בנאי יש 10 ספירות, ולא רק שיש בכל אחד מהם 10 ספירות, אלא כל אחד זה עולם שלם בפני עצמו. זה עולמות. יש עולם החב"ד, יש עולם החגת, יש עולם הנאי. כל אחד זה עולם שלם בפני עצמו. זה אומר רבנו חיים ויטל. כך אומר לנו רבנו חיים ויטל, שמלמד אותנו לעשות את החלוקה לשלוש בחינות. אומר, מוסיף בזה, רבנו חיים ויטל אומר, ודע שהחלוקה הזאת, אתה תמצא אותה בכל הבריאה כולה. כמו שאמרנו שאת 10 ספירות מוצאים בכל הבריאה, עכשיו יותר בעומק הדבר, יותר בפירוט, תדע לך גם, את 3 קבוצות נמצא בכל הבריאה כולה. אנחנו נתבונן עכשיו, כמו שקודם, לא נכנסנו לשאול את השאלה איך רואים את זה בעולמות רוחניים, כי אנחנו לא לומדים קבלה, אנחנו לומדים התחזקות, איך לעבוד את הקדוש ברוך הוא יותר טוב, יותר נכון. אז אומר, כתוב בספרים הקדושים, איך אנחנו מוצאים את 3 קבוצות האלה, חב"ד, חגת, נאי, באדם עצמו. כי הרי אמרנו שהספירות זה השורש של האדם. אז אומרים תלמידי רבנו אריה הקדוש, דע לך שהשלוש קבוצות האלה, הן מרכיבות את כל המציאות הפנימית של האדם. קודם הסברנו את זה על פי 10 ספירות, עכשיו זה יותר פירוט, הפעם על פי 3 קבוצות. ואנחנו רואים דבר מאוד מעניין. יש באדם 3 כוחות, 3 מדרגות רוחניות, שונות במהותם זה מזה. הדבר הראשון, באדם יש כוח רגשי, כוח של רגש. אנחנו מרגישים דברים, לפעמים אנחנו אוהבים, לפעמים אנחנו סונים, לפעמים אנחנו סולחים, לפעמים אנחנו כועסים. יש עולם שלם שנקרא עולם רגשי. יחד עם העולם של הרגש, יש לו עוד עולם שמלווה אותו, אבל זה באותו ביחד, שנקרא עולם היצר, היצרים שיש באדם. אדם רעב, אדם מתאווה, כל מיני תאוות. הרגשות והיצרים, מה השורש שלהם, של כל הרגשות ושל כל היצרים, אומרים תלמידי רבנו אריה הקדוש, זה בא, כל זה בא מהנאי, מהנצח עוד יסוד. הנצח עוד יסוד אמרנו זה עולם שלם בפני עצמו, זה עולם הרגש שבאדם, כל הרגשות שיש באדם באים מהערת הנאי שבאדם, זה הנאי. עוד דבר שאנחנו רואים באדם ומוצאים באדם, ברוך השם, אדם יש לו שכל, אדם חושב. אומרים תלמידי רבנו אריה הקדוש, כל היכולת של האדם לחשוב, ללמוד דברי תורה ולהבין אותם ולנתח אותם, כל זה בא מקבוצת מערת החגת. הקבוצה שמעל הנאי, החגת. החגת מחבר אותנו, הוא נותן לנו את הכוח להתחבר עם התורה בכלליות ובפרט עם התורה של הצדיקים. האדם לומד איזשהו דבר בתורה, או זה עצה אצל הצדיקים. הוא לומד, פתח ליקוטי מוהר"ן, כתוב, עיקר התשובה ישמע בזיונו ידום וישתוק. הוא מתחיל להבין, רגע, הקדוש ברוך הוא רוצה שמתי שפוגעים בי אני אשתוק, ועל ידי זה מוכל, אנחנו מתחילים לנתח, להבין את הדברים האלה. מאיפה אנחנו, יש לנו את היכולת להבין את דברי תורה, לנתח אותם וגם לקיים אותם, כל זה נקרא הערת החגת שבאדם. לכן, הנפש הרגשית, כל הרגשות זה הערת הנאי, אבל יש את הנפש השכלית, זה הערת החגת שבאדם. אז אמרנו כבר 2 קבוצות. מה זה הערת החב"ד? זה הקבוצה העליונה ביותר. באמת לאמיתה, הערת החב"ד אנחנו נזכה רק לעתיד לבוא. מדוע? כי החב"ד זה כבר מעין עולם הבא. זה הבחינה של העולם הבא. היום אנחנו יכולים לקבל איזה שהם בחינות מהחב"ד. זה נקרא, החב"ד יכול להעיר בנו, אבל בצורה מוגבלת ומצומצמת. מדוע? כי אם החב"ד היה מעיר בנו, לא היה יצרה בעולם. כשהחב"ד מעיר, מתבטל כל היצרה. מדוע? כי החב"ד נקרא החלק הרוחני שבאדם. אמרנו, יש חלק רגשי שבאדם, זה הנאי. יש חלק שכלי שבאדם, זה החגת. והחלק הרוחני שבאדם, זה נקרא הערת החב"ד. מה זה הערת החב"ד? הערת החב"ד, נגיד בצורה הכי פשוטה, לראות את הקדוש ברוך הוא. כשאדם רואה את הקדוש ברוך הוא, שדוד המלך כל ימי חייו עבד על הערה הזאת, אז מה הוא אמר? איך הוא כותב בתהילים? שיביתי השם לנגדי תמיד. זה עבודה, כי בעולם הזה אי אפשר לזכות לזה בשום פנים ואופן בשלמות. אף צדיק, לא מצד שהוא חסר, מצד ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. כי אם הערת החב"ד הייתה מהירה,
בשלמות בעולם הזה, לא היה לנו בכלל ניסיון ובחירה, כמו שיהיה לעתיד לבוא. כשהקדוש ברוך הוא יוצא לפטר את היצר הרע, אנחנו מקווים שהלילה זה כבר יפטר אותו, זהו, אנחנו רוצים שהוא יפטר אותו כבר, אז כשהוא יוצא לפטר אותו מהעבודה שלו, מה הוא יעשה? פשוט אור חדש על ציון תאיר, ונזכר כולנו במהרה לאורו. איזה אור? על איזה אור אנחנו מבקשים? זה בעצם האור החדש, זה האור הגנוז. הכל זה נקרא הערת החבד. כשבחבד, כשהחבד מאיר לאדם, כשהחבד מאיר לנו, אז אנחנו רואים את הקדוש ברוך הוא עין בעין. וכשרואים את הקדוש ברוך הוא בעין בעין, אין שום מקום ליצרה בעולם. כל מה שיכול לבלבל אותנו, זה שאנחנו לא רואים את הקדוש ברוך הוא עין בעין. לכן, הנשמות בגן עדן, ובעזרת השם לעתיד לבוא, כל העולמות, כל הבריאה, כולל העולם שלנו, הכל זה יהיה הערת החבד. הכל זה אנחנו נעלה להערת החבד, ואז יתבטל היצרה מן העולם. אז למדנו שיש באדם, בכלליות, שלוש מדרגות, שלוש כוחות כלליים. אחד זה הנאי, זה עולם הרגש והיצר באדם. החגת, זה עולם השכל באדם. והחבד, זה העולם הרוחני, זה הדבקות בקדוש ברוך הוא. היום, לפעמים, אדם עומד בתפילה, בהתבודדות, או פתאום הוא מקבל הערה שהוא מרגיש את הקדוש ברוך הוא ממש, הקדוש ברוך הוא איתי, וכזה טוב, והכל היה לטובה. מאיפה זה בא? הוא קיבל ניצוץ אחד מהחבד. ברגע שאנחנו היום מקבלים רק ניצוץ אחד של מיליארדים של מיליארדים מהחבד, אנחנו כמעט עפים לשמיים. מה, אנחנו לא מתארים לעצמנו בכלל מה יהיה לעתיד לבוא. אנחנו לא יכולים להשיג מה יהיה לעתיד לבוא. כי היום, מה שהאדם מגיע לדבקות הכי גדולה, זה ניצוץ רק של הערת החבד. בזמנים שלנו, כלומר בהנהגה הזאת. שיבוא משיח צדקנו, כותבים המקובלים, מה זה יהיה הגאולה? הגאולה זה לעלות לחבד. לעלות לדבקות, לראות את הקדוש ברוך הוא עין בעין. הגמרא אומרת, עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות מחול עם הצדיקים בגן עדן. ויש מדרש שאומר שאנחנו נתהלך יחד עם הקדוש ברוך הוא ולא לא נפחד ממנו, לא נראה ממנו. יראת הרוממות, יראת הכבוד ודאי שתהיה. אבל לא נפחד לשמוע דברי תורה מהקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא ילמד אותנו דברי תורה. אז כל זה, השלוש מדרגות האלה, הם למעשה מציאות האדם. איפה העבודה שלנו? העבודה שלנו בעולם הזה, מהי העבודה שלנו בעולם הזה? העבודה שלנו בעולם הזה זה לתקן את הנאי. פירוש הדבר לתקן את העולם הרגשי ואת עולם היצר שבאדם. כי הכל זה בבחינת, הכל זה בתוך הנאי. בנאי יש טוב, אבל יש גם רע. בעולם הרגש של האדם יש רגשות טובים. שהאדם אוהב את הזולת, אוהב את התורה, אוהב את הקדוש ברוך הוא, אוהב את עם ישראל. זה ודאי שזה רגשות טובים. מאוד מאוד טובים, זה רגשות חיוביים, זה רגשות שבאים מצד הקדושה. אבל כולנו יודעים כמה רגשות שליליים יש בתוכנו, ולפעמים אנחנו, והוא רחום יכפר עוון, מה שמוכנים באותו רגע, איזה משפט וביצוע המשפט אנחנו מוכנים לעשות במישהו שירגיז אותנו ואנחנו מקפידים עליו. הבירור של הטוב והרע הוא נמצא בנאי. לכן אומר על אשל שבוע והחלמה, מי זה הנאי הזה? אמרנו, זה עולם רוחני שמאיר, אנחנו מקבלים מהרה ממנו, שהוא מורכב מטוב ורע. אומר על אשל שלו בהחלמה, שהנאי זה סוד עץ הדעת טוב ורע. שבעץ הדעת טוב ורע הוא מורכב מטוב, הוא מורכב מרע. זה העולם שלנו, עולם הרגש שלנו זה עץ הדעת טוב ורע. לכן לפעמים יש לנו רגשות טובים, לפעמים יש לנו רגשות שליליים. מה העבודה שלנו? לתקן את הנאי, לתקן את עולם הרגש. לתקן את עולם הרגש שלנו. איך אנחנו יכולים לתקן את עולם הרגש שלנו? איך אנחנו יכולים לדעת? אדם פתאום מקפיד, אדם כועס, אדם שונא, אדם יש לו יצר רע באיזשהו עניין. איך הוא יכול לתקן את זה? אומרים תלמידי רבנו אריה הקדוש, צריך להעלות את עולם הרגש לאן? לעולם השכל. להעלות את הנאי אל החגת. להעלות את הנאי לחגת זאת אומרת, להעלות את כל הרגשות שלנו, להלביש אותם על החגת, על עולם השכל. הלכה למעשה, מה הכוונה? מה כוונת הדברים הלכה למעשה? החגת אמרנו, זה העולם השכלי של האדם. זה החוכמה של האדם, זה היכולת שלנו ללמוד תורה. התורה והצדיקים שמגלים לנו ומלמדים אותנו את התורה, הם מלמדים אותנו מה, איך נכון לנו להתנהג ואיך, ומה נכון שאנחנו נרגיש. לכן החגת זה שכל שמלמד אותנו לשלוט על הרגשות שלנו. לא שהרגשות ישלטו עלינו, אלא שאנחנו נזכה ונוכל לשלוט על הרגשות.
לכן החגת, זה השכל, אנחנו צריכים להעלות את הנאי שלא יהיה בפירוד, שלא יהיה בפירוד מהחגת. פירוד של דבר שהרגשות לא יהיו מופרדים מהשכל. אדם יכול להיות החכם הכי גדול בעולם, לשבת עכשיו להמציא המצאות הכי גדולות, לכתוב משוואות שכל משוואה יצטרכו ללמוד אותה 50 שנה באוניברסיטה, איך שהוא יצא מהמוח הגדול הזה, הוא פתאום פגש מישהו ברחוב, והוא לא התייחס אליו יפה, רק נתן לו איזה מכה, הכניס לו בוקס והשאיר אותו לרצפה, כי יש לו דן 8, חגורה שחורה, למדן הגאון הזה. אז הוא נתן לו מכות, הוא הרג אותו. רגע, אתה כזה חכם, איך אתה מתנהג בצורה כזאת? מה הסיבה? כי הרגש, עולם הרגש שלו, שזה הנאי, מופרד מהחגת. אין לו שום קשר בכלל לעולם השכל שלו. אז זה כל התורה, מה כל התורה מלמדת אותנו? להעלות את הנאי אל החגת. מה זה להעלות את הנאי אל החגת? לברר בשכל איפה אמת, איפה שקר, איפה טוב, איפה רע. זה כל העבודה שלנו. זה לברר את הרגשות שלנו. לא לתת לרגשות שלנו לשלוט עלינו, על העולם הפנימי שלנו, אלא הפוך, אנחנו צריכים לשלוט על הרגשות שלנו. התורה מלמדת אותנו. לדוגמה, עכשיו יש לי איזה שכן, שאני הייתי מוכן לזה, יש לי חבר, אני יכול להזמין אותו, הוא יכול לשים לו מטען חבלה על הדלת, יעזור לו לפתוח את הפלדלת, זה יש לו שם הפלדלת, זה יעזור לו לפתוח את הפלדלת הרבה יותר בקלות. מצד ההרגשות שלי, פתאום לפעמים האדם מרגיש, אני עכשיו הייתי עושה את זה בשמחה גדולה מאוד, אבל האדם רגע עוצר, רגע, זה נכון ככה לעשות? זה נכון ככה להתנהג? אם הוא חסיד ברסלב, ופעם אחת היה באומן, ובמקרה נקלע שם באומן, הוא במקרה הגיע לאומן, והוא הגיע שם לאיזו שיחה. ובדיוק בסתירה הזאת למדו תורה ו' בליקוטי מוהר"ן, עיקר התשובה ישמע בזיונו ידום וישתוק. אני כועס על השכן שלי, ורוצה לשים לו מטען חבלה על הדלת, לא בתוך הבית. כן, יש לי רחמים, אני רחמן, זה רק על הדלת, לא בתוך הבית. אבל למה? כי הוא התנהג עליי לא יפה, הוא ביזה אותי. אבל רגע, אבל רבי נחמן מברסלב אמר שעיקר העבודה שלנו והתשובה שלנו בעולם הזה והתיקון שלנו זה הפוך, לשמוע ביזיונות ולשתוק לביזיונות. רגע, אז מה אני עושה? אז האדם מתחיל להתמודד, רגע, אני שם לו מיתן או לא שם לו מיתן? רגע, אולי טוב, בוא נדחה את זה בשלושה ימים, אני אחשוב, בשלושה ימים אלה אני אחשוב. צריך לשים לו מיתן, רגע, מה, לפי מה שלמדתי, זה סותר את המיתן או לא סותר את המיתן? הוא אמר לי, שתוק, טוב, אני אשים את המיתן, אבל לא ידבר כלום. אז אני גם, אולי גם זה כלול וישמע ביזיונות דוב וישתוק. הנה, לא אמרתי כלום, זה לא יוצא, אין מקרה יוצא מדי פשוטו. ואז האדם מתחיל לברר, האדם מתחיל, בכוח התורה, בכוח התורה, האדם מתחיל לברר את המידות שלו, את ההרגשות שלו בלב. כל זה נקרא להעלות את הנאי אל החגת. אומר הלשם שבו בהחלמה, אומר שלהעלות את הנאי לחגת, זה נקרא תיקון עץ הדעת טוב ורע. כי בנאי יש טוב. יש טוב, אבל יש גם רע. ברגע שיש טוב, יש גם רע. כשאנחנו עובדים בכוח התורה, בכוח התורה, מתקנים, מרחיקים את הרע, ומאירים ונכללים ומתחברים יותר עם הטוב, זה נקרא תיקון עץ הדעת טוב ורע, בדרך אחת להגיד את הדברים, זה להרחיק את הרע מהעץ, מאילן הדעת, זה הכל בתוכנו, ולהתחבר עם הטוב. וזה לשון אחת להגיד את זה. בלשון שנייה, כי בתמיד בפנימיות התורה אפשר להגיד דברים בכמה דרכים. ולהגיד בדרך אחרת זה, להגיד אנחנו מעלים את הנאי אל החגת. מעלים את עולם הרגש אל עולם החוכמה, אל עולם השכל, שזה החגת. והחב"ד שהתגלה לעתיד לבוא, מה זה החב"ד? אמרנו שעץ הדעת טוב ורע זה הנאי והחגת. עץ החיים שכתוב בתורה, עץ החיים שזה כבר מעין עולם הבא, זה החב"ד. הערת החב"ד זה עץ החיים. אבל זה אנחנו נזכה בשלמות לעתיד לבוא, כי זה עכשיו אור גנוז. ולכן הקדוש ברוך הוא גנז את האור, הוא גנז את האור של החב"ד, הוא גנז את זה. לכן כלליות העבודה שלנו זה נקרא להעלות את הנאי אל החגת. אומר רבנו אריה הקדוש, כל זה הסוד של ספירת העומר. ספירת העומר זה נקרא להעלות את הנאי אל החגת. לכן אנחנו מעלים, למעלים. אמרנו קודם, שכל הספירת העומר זה נקרא על שם המנחה שהיו מקריבים ביום הראשון של העומר. המנחה ממה היא הייתה עשויה? אמרנו קודם ממה היא הייתה עשויה? מסעורים. והיו מביאים את זה לכהן, מה הכהן היה עושה את זה? עומר התנופה, היה מניף את זה. היה מניף את זה.
שעורים, אומרים חז"ל, שעורים זה מאכל בהמה. חיטים זה מאכל אדם, שעורים זה מאכל בהמה. כל הבהמיות שיש באדם, זה הכל בא מבירור העולם הרגשי, הנאי שבאדם. מה צריך לעשות? להעלות את העולם הרגשי, את הנאי להעלות אל החגת. לכן העומר שעורים זה הנאי. שהכהן היה מניף את זה, לאן הוא היה מניף את זה, מה הוא היה מכוון? להעלות את זה אל החגת. לכן זה עומר התנופה. אז זה העבודה שלנו בימי העומר, להעלות את הרגשות אל השכל. לכן, איך זה נעשה הלכה למעשה בכל יום ויום בספירת העומר? מה שאנחנו רואים בסידורים כתוב, היום זה חסד שבתפארת, גבורה שבתפארת. מסבירים תלמידי רבנו הארי, כל יום ויום יש עובר האדם צמצום. פתאום הוא עובר צמצום, מה זה צמצום? צמצום שפתאום הוא מרגיש משהו בלב, קטנות בלב. הוא פעם אחד הוא מרגיש עצוב, פעם מרגיש הקפדה, פעם אחד הוא מרגיש שהוא רוצה לחוס על מישהו. זה הצמצומים של ימי העומר. כל יום ויום יש איזה בחינה של צמצום. מה אנחנו צריכים לעשות? להעלות את הצמצום אל האמונה ואל התורה. הכוונה להסתכל על זה בשכל של תורה, בשכל של הצדיקים, בשכל של אמונה. זאת אומרת, בבוקר, עכשיו שבספירת העומר אנחנו קמים בבוקר, נוטלים ידיים, אנחנו אומרים, מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שחזרת בי נשמתי בחמלה רבה אמונתך. אתם יודעים מה קורה באותו רגע שאנחנו נוטלים ידיים ואומרים את זה? באותו רגע נופלת פתקה משמיים. לכל אחד, ביד. אני לא הסתכלתם, אז לא ראיתם את הפתקה. אם תסתכלו, תראו פתאום יש לכם פתקה בידיים. פתקה רוחנית. מה כתוב בפתקה הזאת? כתוב איזה צמצום כל אחד צריך לעבור היום. אז כתוב, לאחד כתוב, היום אתה תעבור, מישהו יבזה אותך. למישהו יגיד, לא, אתה פתאום, יהיה לך פתאום דמיונות שהריות רוטפים אחריך. כל אחד מקבל צמצום כל יום, והיום מקבל את הצמצום של היום הזה. זה המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. בורא כל יום צמצום לאדם. אנחנו בבוקר שקמים, אתה מקבל פתקה עם הצמצום של היום. למה אנחנו מקבלים את הפתקה הזאת? למה אנחנו מקבלים את הצמצום? כי אנחנו צריכים לתקן את זה, להעלות את זה, להעלות את זה אל החגת. להעלות את זה לאמונה, להעלות את זה לתורה, להסתכל על זה בשכל של הצדיקים. לא להיגרר אחרי הרגשות שרוצים להציף אותנו, אלא להעלות את הרגשות אל השכל של התורה, אל השכל של האמונה. וזה באמת לעמיתה, זה העבודה שלנו כל השנה, כל החיים. כל החיים יש לנו את העבודה הזאת. וכל פעם לאדם, אז זה מה שרבנו אומר, שלפעמים נדמה לאדם שהוא ירד מבחינה רוחנית. לא באמת, רבנו אומר, לא, זה לא באמת ירידה. אתה פשוט מברר עכשיו על ברורים חדשים. אתה צריך לעלות תנאי חדשים, בכל מיני מצבים חדשים שאתה צריך להתמודד איתם. לפעמים, הפוך, אתה מתחזק, אתה מתקדם בעבודת השם, התחזקת ברוחניות, אז הקדוש ברוך הוא אומר, ברוך השם, אתה פועל טוב, אתה חייל טוב, אז אני אתן לך משימות יותר קשות, אז אני אתן לו צמצומים יותר קשים ממה שהיו בעבר. אז אומר רבנו, תדע לך, אתה לא ירדת, הפוך, אתה עלית, רק העלייה שלך שעונים לך עכשיו משימות יותר קשות. מה הקושי? כל הקושי הוא בצמצום שמעבירים אותנו בעולם הרגשי או בעולם היצר. אדם, פתאום אדם קם בבוקר, אומר, תשמע, ברוך השם, אני תאהבו את העולם הזה, אני אגיד לך, יש לי, אני צריך לתקן את הגאווה ואת הכבוד, אני צריך לתקן, אבל עולם היצר, ברוך השם, התפטרתי ממנו. פעם הייתי, אתה יודע, אני כבר, ברוך השם, כבר שלוש שנים, חוזר בתשובה, מתבודד, זהו, יצר התאהבות הגשמיות כבר אין לי. למה? זה כבר 10 ימים, אלא היה לו יצרה. פתאום אדם קם בבוקר, והתהפך עליו כל העולם כולו. פתאום, אומר, מה? זה, אני לא יודע אם יש גוי בעולם שיש לו כזה יצרה כמוני. אז זה לא בגלל שאתה לא בסדר. הפוך. הקדוש ברוך הוא רואה שאתה חייל טוב. הוא נותן לך צמצומים יותר קשים. זה הנאי. זה צמצומי הנאי. להעלות אותם אל החגת. להעלות אותם אל השכל, אל האמונה, אל התורה. וזה כל העבודה שלנו. אז זה למעשה העבודה שלנו כל החיים. כל השנה, בכל יום ויום. יש את הצמצום של היום, להעלות אותו ולתקן אותו. רק בספירת העומר, מסביר רבנו הארי הקדוש, זה השורש של העבודה הזאת כל השנה. בימי העומר יש צמצומים קצת יותר מודגשים, קצת יותר חזקים מכל השנה, אבל בד בבד יש גם יותר סייעתא דשמיא להעלות אותם. כי זה כל העניין של ספירת העומר. כל הכוונות של ספירת העומר זה להעלות את הנאי אל החגת, להעלות את הצמצום אל השכל, שנזכה לראות את הקדוש ברוך הוא, בכל מקום, בכל מצב, את התורה, את הצדיקים,
שמלווים אותנו, הכוונה בדעת, בשכל, ללכת על פי העצות, מה שהם מלמדים אותנו. זה כל עבודת, זה כל העבודה שלנו, זה כל העבודה שלנו למעשה, כל השנה, כל החיים, זה כל פעם להעלות את הנאי לחגת, להעלות את הצמצומים אל השכל, אל האור, אל האמונה, אל ההרחבה. כפי כמה שאנחנו זוכים להעלות את זה, ככה אדם זוכה גם לקבל הערה מהחבד. הוא מקבל, אי אפשר לזכות לחבד בשלמות, אמרנו, בעולם הזה, אחרי שהאדם הראשון, אדם וחווה חטאו בנחש, אז אנחנו לא יכולים לקבל את החבד בשלמות בעולם הזה. אבל לעתיד לבוא, לפי העבודה שהאדם עכשיו, ככה הוא יקבל את זה לעתיד לבוא, וגם פה מקבלים איזושהי התנוצצות מהחבד. כשהם מתנוצץ בלב האדם, הערה מהחבד, שם האדם מרגיש אהבה לשם, דבקות בקדוש ברוך הוא. הוא מרגיש, אין עולם, אני לא רוצה בכלל את העולם הזה, אני רק רוצה את הקדוש ברוך הוא. זה נקרא הערה מהחבד. הדבקות זה הערה מהחבד. מוסיף על זה רבנו אריה הקדוש, הוא אומר דבר מאוד, מאוד מעניין בזה, שזה לימוד מאוד גדול. הוא אומר, השלוש בחינות האלה שאמרנו, נאי, חגת חבד, זה למעשה מקיף את כל החיים של האדם, בכלליות, בפרטיות ובפרטי פרטיות. הכוונה, בכלליות זה בשנות האדם. הילד נולד עד גיל 13, באיזה עולם הוא נמצא? אך ורק בעולם הנאי. הוא לא עולה מעל עולם הנאי. מצד המציאות, מצד המציאות. לכן, מכיוון שהילד הוא לא נמצא מעל עולם הנאי, הוא רק בנאי, כלומר, הוא בעיקר, באיזה עולם הוא נמצא? עולם הרגשי. תיקח לילד בן 6 אוטו. אוטו ששווה 2.5 שקל, ויש לו, בארגז שלו, יש לו עוד 500 מכוניות כאלה. אבל עכשיו הוא החליט לשחק דווקא עם המסעית האדומה. בדיוק הגיע לשם הילד, בן 6 וחודשיים, קצת יותר חזק ממנו, הוא כבר חודשיים יותר ותיק ממנו בעולם הזה, לקח לו את האוטו הזה. איזה בחיות ואיזה צער. אתה חושב, על מה שהיינו זוכים ככה לפקוט לקדוש ברוך הוא, בהתבודדות ובתפילה. אתה רואה, העולם חרב עליו. העולם חרב עליו. טוב, לא הייתה ברירה, באו, הפרידו, אמרו לחבר שלו, זה לא יפה, מה אתה לוקח לו אוטו, יחזירו לו את האוטו. אתה רואה, זה כמו, הדליקו חשמל, חיבו את האור, הדליקו את האור. לא עברו 3 שניות, אתה רואה אותו כולו מאיר, שמח, שחק עם החבר שלו. אבל לפני 5 דקות, לפני 3 דקות, היית ממש בהספדים של שואה עברה פה. טוב, עכשיו, למה? רגשות כל כך מתהפכים, לכאן, לכאן. הילד עד גיל 13, הוא רק בעולם הנאי, הוא בעולם הרגש. לכן גם התורה, זה הסיבה שהתורה גם לא מחייבת את הילדים במצוות. אי אפשר לחייב אדם במצוות, כי מה זה חיוב במצוות? החיוב במצוות זה שיש לנו את הכוח להעלות את הנאי לחגת, אבל ילד הוא רק בנאי, לכן הוא לא יכול להיות מחויב במצוות. מה כן? מחנכים אותו. המצווה זה על ההורים, זה לא על הילד. ההורים חייבים בחינוך הילד, כדי להרגיל אותו, אבל זה לא מכוח שהוא מבין, עושה עבודה מצד עצמו. אלא פשוט אומרים לו, תעשה א', זהו, אל תשאל שלו, תעשה א', וצריך להגיד לו את זה בלשון עדינה, שלא ייפגע, אבל רק מחנכים אותו בתור הרגל, לא מתוך איזו הבנה ועבודה. בגיל 13, האדם מתחיל לקבל את החגת, את נשמת החגת. את האות של החגת. לכן, ברגע שהוא מקבל את זה, באותו רגע הוא גם מתחייב ממצוות. התורה מחייבת את הילדים ממצוות. כשאתה התחלת לקבל את החגת, אתה יכול להיות חייב במצוות. עד החגת אתה לא יכול להיות חייב במצוות. ואז, ככל שאדם יותר נמצא בעולם הזה, והוא יותר זוכה להתחבר עם התורה, עם התשובה, עם הדרך של הצדיקים, כל פעם הוא מקבל עוד ועוד יכולות, עוד ועוד כלים, לעלות עוד בחינות של נאי אל החגת. וזה התיקון של האדם. כל העבודה של הצדיקים, כתוב בליקוטי מוהר"ן, בתורה אי חלק שני, אז הרבנו אומר את הלשון הזאת, שהעבודה של הצדיק זה להמשיך, אומר רבנו בלשון הזאת, מי שיש לו נשמה, בבחינת ונשמת שדי תבינם, צריך לזכך ולצחצח הנשמה, וזה נעשה על ידי שממשיך המשכת רוחניות אלוקות לתוך הצמצומים. אז מה זה רוחניות אלוקות לתוך הצמצומים? הצמצומים זה הנאי, זה הרגשות, היצרים. ולהמשיך רוחניות אלוקות, הכוונה להעלות את החגת אל הנאי. כי החגת זה הרוחניות אלוקות, זה השכל של התורה, זה האור של התורה. אנחנו מעלים את הנאי אל החגת, זה נקרא להמשיך רוחניות אלוקות לתוך הצמצומים. אז זה העבודה שלנו כל השנה. יש בזה
הרבה מאוד בחינות איך זה נעשה, וזה כל מה שעובר עלינו. כל מה שעובר עלינו זה העבודה הזאת. אבל יש בחינה אחת, כי בנאי אמרנו שהנאי זה נצח עוד יסוד. ההוד זה התיקון הכי קשה, זה נקרא תיקון ההוד. מדוע? מה זה תיקון ההוד? תיקון ההוד זה הרי, אמרנו, זה חלק מהנאי. ההוד זה חלק מהנאי. מה זה תיקון ההוד? תיקון ההוד זה תיקון רגשות הגבורה שבאדם. בלב האדם יש רגשות של גבורה. ועיקר הרגשות שבלב זה נקרא הערת ההוד. ולתקן אותם זה דבר ראשון, מה זה תיקון ההוד? יש בזה כמה בחינות, אבל התיקון הראשון של ההוד, הדבר הראשון זה ולא תשנא את אחיך בלבבך. זה הדבר הראשון, התחלת תיקון ההוד ולא תשנא את אחיך בלבבך. כי ברגע, ואחר כך זה גם לא לכעוס, לא להקפיד, לא לריב, לא להרביץ אחד לשני. כמובן שתיקון גבוה מאוד של ההוד זה, אמר רבי עקיבא, זה כלל גדול בתורה, ואהבת לרעך כמוך. פרשת השבוע, פרשת קדושים, ולא תשנא את אחיך בלבבך, ואהבת לרעך כמוך, כי זה נקרא תיקון ההוד. לכן חז"ל אומרים, על מה היה חורבן בית המקדש? על שנאת חינם. שמה זה שנאת חינם? קלקול ההוד. שההוד יורד למטה, זה נקרא שהמידה, הגבורות יורדים לתוך הקלי, לתוך המקומות הלא טובים, לתוך הרע, זה נקרא קלקול ההוד. לכן כתוב בירמיהו הנביא, שירמיהו הנביא מקונן על חורבן בית המקדש, מה הוא אומר? ודווה כל היום. מה זה דווה כל היום? דווה זה לשון של צער, של קושי, ומרירות הלב, זה נקרא דווה כל היום. זה ירמיהו הנביא כתב את זה על חורבן בית המקדש. מה זה דווה? איזה אותיות זה דווה? נהפוך את האותיות של דווה, זה הוד. כשזה פגם ההוד, זה אומר רבנו אריה הקדוש. לכן ירמיהו הנביא כתב דווקא את הלשון הזאת. ללמד אותנו שכל העניין של חורבן בית המקדש, ככל חורבן הקדושה בעולם זה מתחיל מפגם ההוד, שההוד הופך להיות לדווה כל היום. מה גורם לזה? ההתחלה של הכל, השורש, זה השנאת חינם. ברגע שיש שנאת חינם, הקפדות, כעסים, זה גורם לירידה. אחר כך יש בזה מדרגות של תיקון, לתקן את ההוד, עוד ועוד מדרגות. והתיקון השלם של ההוד, בין אדם לחברו, זה שאדם אכפת לו, מתחבר עם מידת החסד, לעשות חסדים, להרבות בחסדים אחד עם השני. לכן, אומר רבנו אריה הקדוש, שאחד הצדיקים הכי גדולים שהיו קשורים לתקן את מידת ההוד, את קו הגבורות, זה היה רבי עקיבא. רבי עקיבא וכל ה-24 אלף תלמידים שלו היו צריכים מאוד מאוד לעסוק בתיקון הזה. מדוע? כי רבי עקיבא חי בתקופת בית המקדש השני. שנחרב בית המקדש השני, רבי עקיבא היה בן 68. זאת אומרת שהוא חי אחרי החורבן עוד 52 שנה. שלרבי עקיבא היו 24 אלף תלמידים, זה היה אחרי חורבן בית המקדש, בזמן קצר, סמוך לחורבן בית המקדש. רבי עקיבא וחבריו ותלמידיו היו צריכים לתקן את הפגם של חורבן בית המקדש. בית המקדש נחרב על שנאת חינם, בגלל שהם היו אנשים מאוד גדולים, ורבי עקיבא הוא שורש של ענף הגבורות, אומר רבנו אריה הקדוש, לכן רבי עקיבא ותלמידיו היו צריכים לתקן את זה. על ידי הלימוד התורה שלהם, היו צריכים לתקן את הפגם שגרם לחורבן בית המקדש. ומכיוון שלא זכו לתקן את זה בשלמות, ומדוע לא זכו לתקן את זה בשלמות? בגלל שאומרת הגמרא, לא נהגו כבוד זה בזה. מה זה לא נהגו כבוד זה בזה? הם היו אנשים מאוד גדולים, תלמידי רבי עקיבא. מה הכוונה לא נהגו כבוד זה בזה? יש מדרש, אמר רבי עקיבא, מפני שלא היה אכפת להם מהרוחניות של השני. שימו לב, זה לא שאנשים שרבו, כיללו, כעסו אחד על השני. לא זה הייתה התביעה כנגדם. מכיוון שכל אחד רצה להתעלות, הוא רצה להתעלות למעלה למעלה, בקדושה, לכן כל אחד לא, היה חשוב לו המעלות והמדרגות הרוחניות שלו עצמו. אבל המדרגות הרוחניות של הזולת, הוא לא ראה. לא היה אכפת לו מהחבר שלו. אתה תתעלה לבד. אומר רבי עקיבא, דבר נורא והיום, כל ההקפדה, כל המגפה, כל האסון הנורא שהיה בעם ישראל, 24 אלף תלמידים שמתו ב-33 ימים, הכל היה בגלל שלא היה מספיק חסד ביניהם, בין כל התלמידים. וכל התלמידים שלו, כמו שאנחנו יודעים, מתו ב-33 ימים. אמנם רבי עקיבא בעצמו, צריך לדעת את זה, שרבי עקיבא בעצמו לא היה לו שום פגם בזה.
מדוע? כי אנחנו לא ראינו לא בחזל ולא באף אחד מהמפרשים, לא בשום מקום, שיש איזו טענה כנגד רבי עקיבא שהוא לא הדריך אותם נכון. מכאן אנחנו לומדים שרבי עקיבא לא היה שום טענה כנגדו. מכיוון שיש עבודה של הרב, של הרבה, של הצדיק, שהוא צריך לדעת איך להניג. אבל צריך לדעת, יש גם עבודה של התלמידים. התלמידים של הצדיק לא פטורים מהעבודה, הם צריכים לדעת איך להתנהג. והדבר הראשון, יש לכם רבי גדול, בפרט רבי כזה גדול כמו רבי עקיבא, לכן אתם צריכים לדעת, אתם זכיתם שיש לכם כזה רבי גדול, אבל גם התחייבתם, כי אם ככל שהרבי יותר גדול, אתם יותר מחויבים לתקן את המידות שלכם, את ענף ההוד, את ענף החסד, לעשות חסדים אחד עם השני, אתם חייבים לתקן את זה יותר, יותר בפנימיות, יותר בעומק הדבר. ועל כן פגע בהם מידת הדין בצורה כל כך נוראית, שבמשך 30 יום, 24 אלף תלמידים, זה כמעט אלף הלוויות כל יום שרבי עקיבא היה צריך ללכת. או על כל פנים להשתתף נפשית באלף הלוויות כל יום, זה דבר נורא והיום שאין לשער את זה. אומרת הגמרא במסכת יבמות, אבל פה אנחנו גם רואים את גדולתו של רבי עקיבא. מה הייתה גדולתו של רבי עקיבא? שעבר כזה דבר נורא. כיוון שרבי עקיבא היה כל כך דבוק בקדוש ברוך הוא, אז הנאי שלו, זה העולם הרגש שלו, כבר זה בדבקות בקדוש ברוך הוא, אצל רבי עקיבא. כל צדיק שכמו כמו רבי עקיבא, הוא מתנהג ומרגיש מה שהקדוש ברוך הוא רוצה שהוא ירגיש ויתנהג. לכן, אחרי שהיה כזה דבר נורא, שאם אדם לא במדרגה רוחנית כזאת גבוהה, שכל עולם הרגש שלו זה כבר חיבור לקדוש ברוך הוא, אם הוא לא היה במדרגה הזאת, אין שבירה לאדם יותר גדולה. רבי עקיבא, מפעל חייו, במשך עשרות שנים, הוא בנה בארץ ישראל 24 ישיבות, בכל ישיבה 1,000 תלמידים, כולם זה התלמידים שלו, כולם התלמידים של רבי עקיבא. ובחודש ימים הוא מאבד את כולם. האדם מצד הטבע ודאי היה נשבר לרסיסים, מתרסק מכזה דבר, בפרט שרבי עקיבא לא היה צעיר, הוא היה בן 90, 90 פלוס, הוא היה כשזה קרה הדבר הזה. אנחנו רואים, אומרת הגמרא, מה עשה רבי עקיבא? ירד לרבותינו שבדרום ושנה להם את כל התורה כולה. חמישה תלמידים נשארו לרבי עקיבא. וכל התורה שיש לנו, הגמרות והמשניות והברייתות והמדרשים והזוהר, הכל זה מהחמישה תלמידים האלה. מי זה החמישה תלמידים? רבי שמעון בר יוחאי, רבי מאיר, רבי יהודה, רבי יוסי ורבי אלעזר בן ערך. כל התורה שבעל פה שיש לעם ישראל זה מרבי עקיבא ודרך החמישה תלמידים האלה. אז אנחנו לומדים מפה כמה דברים. מהסיפור הזה אנחנו לומדים כמה דברים. דבר ראשון, רואים ככל שאדם יותר מתקרב לתורה, יותר מתקרב לצדיקים גדולים, צריך לדעת אנחנו יותר מחויבים בעבודת המידות. ובפרט, בפרט, באיזה עבודת המידות? זה לא להקפיד, לעבוד מאוד על העניין של לא להקפיד, ועד רבה, ולעשות חסד. לעשות חסד איש עם רעהו. זו הייתה הקפדה על תלמידי רבי עקיבא. ואז אומר הזוהר הקדוש, אומר הזוהר הקדוש, מי תיקן את זה? את כל הנקודה הזאת, מי תיקן? תקנו את זה רבי שמעון בר יוחאי וחבריו. זה אומר הזוהר הקדוש, ענן בחביבות התליה. איך לא פגע בנו מידת הדין? שאלו את רבי שמעון בר יוחאי, איך אתם ניצלתם? גילית כזה אורות גדולים, את כל הזוהר הקדוש, כל תיקוני הזוהר, כל הסודות ניתנה רשות, שעל ידך התגלו כל הסודות האלה, איך זכיתם שלא פגע בכם מידת הדין? אמר להם רבי שמעון בר יוחאי, ענן בחביבות התליה. ובמקום אחר, בהידרה, יש שם, וכמה אהבה הייתה בינינו, הזוהר מדגיש, שרבי שמעון אומר, כמה אהבה הייתה בינינו, שהיינו מקפידים מאוד על עין טובה ועל חסד אחד עם השני, ולא כל אחד חושב איך אני אהיה מלאך, והחבר שלי שיתאמץ, שיהיה גם כן מלאך. לא, כמו שאני מתאמץ וחשוב לי עצמי, על עצמי, ככה גם חשוב לי על החבר שלי. זה איש לרעהו יאמר חזק. לכן רבי עקיבא אמר את הכלל הזה, וזהו כלל גדול שבתורה, ואהבת לרעך כמוך. ומה ששנו עליך, אל תעשה לחברך. אז רבי שמעון בר יוחאי, הוא תיקן את זה. הוא תיקן את זה במסירות נפש מאוד גדולה. ורבי שמעון בר יוחאי בעצמו, זה לא שהוא נולד במקום הזה, הפוך. הזכרנו בעבר שכל שמעון זה שם של גבורות. אז הפוך, אדרבה, השורש של רבי שמעון בר יוחאי זה ענף הגבורות. הוא היה גבורות, כמו הרב שלו. רבי עקיבא היה מגבורות.
רבי שמעון בר יוחאי היה מהגבורות, הם אותו ענף, מאותו שורש, כתוב בכתבי האריזה, הם היו כולם גבורות, אבל הם זכו להמתיק את זה בהמתקות מאוד גדולות, את כל כוח הגבורה להשתמש כנגד היצר הרע, לזכך אותו, ובין אדם לחברו שיהיה רק אהבת ישראל. מתי רבי שמעון בר יוחאי זכה לזה? ב-13 שנה במערה. על ידי שכתוב אדם כי ימות באוהל ואין אוהל אלא התורה, אדם צריך להמית את עצמו באוהלה של תורה, כי התורה מזככת את האדם, התורה זה הזיכוך של האדם, לכן רבי שמעון ורבי אלעזר זכו לתקן את חטא, עד חטא אדם הראשון, זאת אומרת להעלות את כל הנהי אל החגת, לתקן את עץ הדעת טוב ורע, לכן מה נברא להם שהם הגיעו למערה, אומרת הגמרא, מה נברא לרבי שמעון בר יוחאי? נברא להם עץ חרוב, מה זה עץ חרוב? עץ חרוב זה החורבן, זה האילן, עץ הדעת טוב ורע, שהוא כלול מטוב ורע. 13 שנה שימש אותם העץ חרוב. מה הם עשו? הם תקנו את העץ חרוב. הם תקנו את עץ הדעת טוב ורע. ולכן הם זכו, כשהם יצאו מהמערה אחרי 13 שנה, הם זכו להיות כלולים לגמרי בטוב שבעץ הדעת. רבי שמעון ורבי אלעזר. עד כמה? עד שהגמרא אומרת במסכת סוכה, דף ממי, אומרת הגמרא, במסכת סוכה דף ממי, אמר רבי שמעון בר יוחאי, אני יכול לפתור את העולם מן הדין. למה אני יכול לפתור את העולם מן הדין? כי עשיתי כזה כבר תיקון, זיכוך כזה גדול, שהעליתי את כל הרע, ביטלתי את כל הרע, הכללתי את כל הנאי בחגת, את כל הרע הרחקתי מעץ הדעת טוב ורע, לכן העליתי אותו אל התורה, אל השכל של התורה, שזה נקרא אל החגת, הנאי עכשיו מקומו בחגת, וזה נקרא בירור עץ הדעת טוב ורע. הרחקת הרע מהעץ, הרחקת הרע מהדעת שלנו, מהרגשות שלנו, מהיצרים שלנו, להכליל את זה לגמרי בטוב, ואז האדם, הצדיק, זוכה לעשות תיקונים גדולים מאוד בכל העולמות. לכן רבי שמעון בר יוחאי אומר, אני יכול לפתור את העולם מן הדין. רמז בדבר, נגיד רמז בדבר, שלפתור את העולם מן הדין צריך לעשות ייחוד. יש ייחוד, איזה ייחוד? ייחוד זה נקרא, אנחנו לא מבינים, ייחוד קודשא בריך הוא ושכינתא. אז מה זה ייחוד קודשא בריך הוא ושכינתא? כתוב בסידורים, נכון? הוויה, אדנות. שם הוויה, שם אדנות. משלבים אותם ביחד. זה נקרא הייחוד של הגאולה. כשעושים את הייחוד הזה, מה מתגלה? מתגלה אור התיקון. מה זה אור התיקון? אור התיקון, כתוב בקבלה, זה נקרא אור מה. אור מה זה אור התיקון. לכן, רבי שמעון בר יוחאי, שעשה את התיקון הזה, איפה זה כתוב בגמרא? במסכת סוכה. גימטריה של סוכה זה הוויה אדנות, 91. אז אחרי זה במסכת סוכה. באיזה דף? דף ממי, שהוא יראה את אור מה. לכן כתוב שמה, אשר רבי שמעון בר יוחאי יכול לפתור את העולם מן הדין. אז הוא זכה לזה, הוא זכה לזה. אז מוסיף על זה רבנו אריה הקדוש, הוא אומר דבר נפלא מאוד. הוא אומר, אמרנו קודם שעבודת ספירת העומר זה להעלות את הצמצומים אל החגת, את הנאי שזה הצמצומים, זה הרגשות, זה הקשיים, להעלות אותם אל התורה, אל החגת, אל האמונה. אמרנו שזה כל עבודת העומר. מוסיף על זה רבנו אריה הקדוש ומסביר, כל יום ויום בעומר יש לו את העבודה הפרטית שלו. יש עבודה של בחינה כזאת, בחינה צמצום, כל מיני צמצומים. לפעמים זה יותר צמצום, לפעמים פחות צמצום. יש בזה סדר שלם שהוא כתוב בשאר הכוונות של רבנו אריה הקדוש. אבל אומר רבנו אריה הקדוש, אבל מה הצמצום הכי גדול של כל ספירת העומר? בהוד, בספירת ההוד. ההוד, אמרנו, זה דבק כל היום. אז הגבורות, מתעוררים הגבורות באדם. אז יש כזה דבר שנקרא ההוד שבהוד. ההוד שבהוד זה הצמצום שבצמצום. זה היום הכי קשה בספירת העומר. וביום הזה היה ראוי, מה היה ראוי לעשות? אילו לא היה קורה סייעתא דשמיא, שתכף נגיד מהי, אילו לא היה את הסייעתא דשמיא של תיקון של העוד שבעוד, היינו צריכים, איך שנכנס ספירת העומר של עוד שבעוד, היינו צריכים לספור היום כך וכך לעומר, לקחת כדור שינה חזק ל-24 שעות, להתעורר אחרי העוד שבעוד. ביום כזה יותר טוב היה לישון. לא היה עדיף לא להסתובב ברחובות. מרוב ההקפדות, מי יודע מה היה הולך ברחובות. היו הולכים עם גרופנים. לכתחילה היו יוצאים עוד שבעוד, היו יוצאים בגרופנים. אבל אומר רבנו אריה הקדוש דבר נפלא. הרי מי אמרנו תיקן את האהבה ואת העוד, את מידת העוד? רבי שמעון בר יוחאי. לכן משמיים סובבו שהפטירה של רבי שמעון בר יוחאי ל"ג בעומר זה עוד שבעוד. אז מה עשה הצדיק? אז הצדיק העלה את העוד שבעוד אל המקום הכי גבוה. מתכלית הירידה לתכלית העלייה. אז רבי שמעון בר יוחאי הפך את ההוד שבהוד מהצמצום הכי גדול אל ההרחבה הכי גדולה. כי הוא כבר העלה את זה בשביל כולנו, בשביל כל הדורות. לכן אנחנו רואים
אם הוא לא היה מתקן את זה, הכי טוב היה ללכת לישון. אבל בגלל שהוא תיקן את זה, לכן לא הולכים לישון. לכן כולם נוסעים שעות על גבי שעות למירון, נתקעים בדרכים, לא ישנים. כי בעוד שבעוד לא צריך לישון. זה יום כזה שרבי שמעון בר יוחאי תיקן אותו בכזה מקום גבוה, העלה אותו למקום מאוד מאוד גבוה, ואז רק אנחנו מתחברים עם הצדיק, נוסעים לרבי שמעון, או מתחברים איתו, מה אנחנו פתאום מרגישים? אנשים מגיעים למירון, בלג בעומר, הם אומרים, מה זה, מישהו הדליק פה פרוז'קטורים בעולם האצילות, מהיר, הכל מואר, הכל כזה אור גדול. זה הנשמה של הצדיק. זה רבי שמעון בר יוחאי. אמרנו קודם, צריך להמשיך רוחניות אלוקות לתוך הצמצומים. רבי שמעון בר יוחאי אמר, ביום שלי אני פותר אתכם מהצמצומים. ביום שלי תבואו אליי, תקבלו רק רוחניות. זה ישר מקבלים את הכל במתנה, בלג בעומר. אז זה, הוא תיקן את הבחינה הזאת, רבי שמעון בר יוחאי. הדבר הראשון שהוא תיקן את זה, זה היה על ידי הלימוד התורה ביגיעה שהוא למד, שזה היה 13 שנה במערה, שהגמרא אומרת, הגמרא במסכת שבת, באיזה דף זה במסכת שבת? דף למד ג', רבי שמעון זה הכל סוד, אז גם אפילו בגמרא זה סוד. במסכת שבת דף למד ג', מה זה שבת? שבת זה התכלית, זה מעין עולם הבא. אתה הגעת לשם, רבי שמעון הגעת לשם. לכן הזוהר הקדוש שאומר על רבי שמעון, אנטו דה שבת דה כל יום, אתה כבר שבת בכל יום, אתה מקבל להערת שבת כל יום. ואיזה יום, איזה יום אתה תיקנת? את העוד שבעות זה לג בעומר. לכן כל הסיפור של רבי שמעון זה במסכת שבת בדף למד ג'. זה שם זה מופיע שם. שם מספר את הגמרא שרבי שמעון בר יוחאי יצא מהמערה, הוא פגש את חמו. מי זה היה חמו של רבי שמעון? אבא של אשתו של רבי שמעון בר יוחאי. היה רבי פנחס בן יאיר. פגש אותו. רבי פנחס בן יאיר ראה אותו. הוא ראה פעם יום אחד, הוא הלך איתו למקווה. אז רבי שמעון הפשיל את השרוול, להוריד את החולצה. הפעם הראשונה שרבי פנחס בן יאיר ראה מה קרה לרבי שמעון בר יוחאי, הוא התחיל לפקוט. מה הוא ראה? הוא ראה כל הגוף של רבי שמעון בר יוחאי, זה ארוגות ארוגות, זה חול. זה מרוב הפצעים, הם 13 שנה היו קבורים בתוך החול. זה לא דבר פשוט, כל הגוף שלהם היה מלא פצעים. רבי פנחס בן יאיר התחיל לפקוט, ואמר לרבי שמעון בר יוחאי, אוי לי שראיתיך בכך. מה אמר לו רבי שמעון? אמר לו, אשריך שראיתן בכך. אוי לי אם לא היית רואה אותי בכך. אומרת הגמרא למה? אומרת שלפני שרבי שמעון בר יוחאי נכנס למערה, אז הוא היה שואל שאלות את רבי פנחס בן יאיר. הוא היה תלמיד, אז היה שואל את רבי פנחס. אז כל שאלה, כל קושייה שהיה שואל רבי שמעון, היה מתרץ לו רבי פנחס בן יאיר 12 תירוצים. אומרת הגמרא, כשהוא יצא במערה, כשרבי שמעון יצא מהמערה, רבי פנחס בן יאיר היה שואל שאלות את רבי שמעון בר יוחאי, והיה מתרץ לו 24 תירוצים. אז הכל התהפך, ולא רק שהתהפך, עכשיו יש לו 24 תירוצים לתרץ לרבי פנחס בן יאיר. מה זה 24 תירוצים? זה נקרא קו ד' קישוטי שכינה. יש נקרא קד, קו ד' קישוטי קלה, שמקשטים את הקלה. כשאדם לומד תורה הוא מקשט את הקלה. הוא מקשט את השכינה, הוא מקשט את כל העולמות בלימוד התורה. אז רבי שמעון בר יוחאי עשה כבר, הוא המשיך, הוא היה מהצדיקים היחידים שיכל להמשיך כבר את כל הקו ד' קישוטי קלה. זאת אומרת, הוא מכין את הקלה לאיחוד, להמשיך שפע גדול לכל העולמות. אז זה, כל זה זכר רבי שמעון בר יוחאי בזכות שתי נקודות. אחד, זה היגיעה הגדולה בלימוד התורה, והדבר השני, שבלי זה גם הלימוד התורה אין לו את הערך הגבוה שלו, זה אהבת ישראל. רבי שמעון בר יוחאי, שמעון זה גבורות. רבי שמעון בר יוחאי זה גבורות. כל הזוהר הקדוש אומר, שמעון זה גבורות. שמעון ולוי. אתם זוכרים את שמעון ולוי, ילדים בני 13. הקיזונה יעשה את אחותינו, הרגו 24,000 תלמידים. אבל אחר כך הם מכרו את יוסף. כמה שנים יוסף היה בבית האסורים, עבד, כמה שנים הוא היה עבד במצרים, עד שזכה להיות מלך, כמה שנים, שנה היה בבית פוטיפר, ועוד 12 שנה היה בבית האסורים. סך הכל כמה שנים הוא היה עבד במצב של עבדות במצרים, רבי שמעון? יוסף הצדיק? 13 שנה. אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, וודאי לי שרבי שמעון בר יוחאי גלגול של שמעון בן יעקב, והיה צריך לתקן את מכירת יוסף ב-13 שנה במערה. ה-13 שנה במערה, שהוא תיקן את כל העניין של מכירת יוסף. לכן, רבי שמעון בר יוחאי זה נקרא להפוך את הכל. הוא גבורות, הוא דינים, אבל בכוח הלימוד התורה, בכוח העבודת המידות שלו, הוא הפך את כל הגבורות שלו לחסדים. לכן הוא אומר, אנא בחביבות התליה, וזה הצדיק,
שהוא הפוך, הוא מגבורות, אבל אולי את הגבורות לשורשם העליון. דוד המלך הדמוני, הוא אש, אבל הוא אלא את זה לשורשם העליון. רבי נחמן מברסלב היה גם כן הדמוני. גם כן, הוא אמר, רבי נחמן, רבנו אומר, ומעיד על עצמו, היו לי כעסים, היו לי הקפדות, היו לי תאוות, אבל כשהצדיק מבטל את זה, שאופר את זה, ונהפוך הוא, אז הוא זוכה להגיע למקום הכי גבוה, שאומר, כבר היו עליי דינים, ביטלתי אותם לגמרי, לכן אני יכול לפתור את העולם במידת הדין. לכן רבי שמעון אומר, אני יכול לפתור את מידת הדין. כי הצדיק שירד לעומק הדינים, ירד לעומק הדינים וברר אותם ותיקן אותם. מה זה לרדת לעומק הדינים? לרדת לעומק הנאי, לעומק הצמצומים, ואת כולם לעלות לחגת. את הכל לחבר עם התורה, והכל לחבר עם השכל של התורה. אז הצדיקים שירדו לעומק הדין, ירדו לעומק הדין, הם יכולים לפתור את העולם ממידת הדין. אחרי רבי שמעון ביוחאי אומר, אני יכול לפתור את העולם מן הדין. הגמרא מספרת שהיה פעם מחלוקת, הגמרא במסכת בבא קמא, יש איזה מחלוקת שור שדחף את חברו לבור. והגמרא שם שואלת מי השם? בעל הבור, בעל השור, יש פה שתי מזיקים ביחד. יש בור, יש שור. אז יש שם מחלוקת. אז המחלוקת היא בין חכמים ורבי נתן. צריכה להיות הלכה, יחיד ורבים הלכה כמו רבים, עשה להיות מהלכה חכמים. אומר הגמרא, לא, לא, לא. במקרה הזה הלכה כרבי נתן. למה כרבי נתן? כי רבי נתן אב בית דין הוא היה, אבי. ככה הגמרא אומרת, אב בית דין אבי. ונחית לעומק דדינה. רבי נתן, אותו תנה, היה אב בית דין, והיה יורד לעומק הדינים. אז הגמרא אומרת לנו, רמז גם, גדול מאוד. רבי נתן, אב בית דין. רבי נתן, התלמיד של רבנו, הליקוטי הלכות, אב בית דין היה. מה זה אב בית דין? אב זה חוכמה. בית דין זה המקום של כל הצמצומים. העבודה של הצדיק זה להיות אב בית דין, להמשיך חוכמה לתוך הבתי דין, לתוך הדינים. והיה נחית, יורד לעומק הדינים. רבי נתן ירד בליקוטי הלכות ובליקוטי תפילות לעומק הדינים, להמתיק את הדינים מעל כולנו. אז זה מה שהגמרא אומרת, לכן הלכה כמו רבי נתן. אפילו אם כולם יחלקו על רבי נתן, תדעו שהלכה כמותו. זה הגמרא אומרת, זה עושה את בבא קמא. אז זה, היה שם כל מיני נזקים, שור, מה זה שור, זה משיח בן יוסף, יש בזה הרבה רמזים. אבל הכלל והעיקר הוא שהלכה כרבי נתן. למה? זה רבי נתן, זה הצדיקים שירדו לעומק הדין, והם העלו את כל הדינים, העלו את כל הדינים לשורשם העליון. לשורשם העליון, לכן הם יכולים לבטל את כל הדין. אז זה, הכל זה תלוי בעבודת המידות שלנו, בהתחברות שלנו מהצדיקים ובלימוד התורה. זה כל העבודה. לפעמים אנחנו יכולים ללמוד, לומדים, לפעמים אנחנו עובדים על עצמנו ומתחברים עם הצדיקים. אבל ברגע שאדם הולך עם הדרך הזאת, מה העבודה שלנו? להעלות את הנאי לחגת, להעלות את הצמצום אל הרוחניות, אל האלוקות. לא ליפול לרגשות, לקטנות, לכל מיני הקפדות, לכל מיני, אני שונא אותו, אני רוצה לפרק אותו וכן הלאה וכן הלאה. אלא לתמיד להכניס את השכל של התורה. ואפילו הרשעים הכי גדולים יכולים לחזור בתשובה על ידי זה. נסיים בסיפור שמובא בספרים הקדושים. אחד הרשעים הכי גדולים שהיה בהיסטוריה, בכל ההיסטוריה, אנחנו אומרים את זה בהגדה של פסח. היה לבן, ולבן ביקש לעקור את הקור. בוא ראה כמה שפרו רק ביקש להרוג את הסחרים, ולבן ביקש לעקור את הקול. מה זה לעקור את הקול? לעקור את הקול, יש בזה הרבה, הקול זה היסוד. הוא רצה להפריד את כל העולם, את כל הבריאה, להפריד מהקדוש ברוך הוא. היה לו מוכין דגדלות לבן, לא היה אדם פשוט. אבל עם כל זה, לבן, אתם יודעים, אני רוצה לספר לכם משהו. ליעקב אבינו היה בן, מאוד צדיק. היו כמה בנים צדיקים, 12 בנים צדיקים. יהודה, ראובן, שמעון, יששכר, יוסף, וכן הלאה. אתם יודעים, כשפגשו את לבן, אתם יודעים איך הם היו פונים ללבן? מה הם היו אומרים ללבן? כשהם פנו, כשהם פגשו את לבן, הרי הם נולדו בחרן, אז הם פגשו אותו. איך הם היו פונים אליו? מה הם אומרים לו? הם אומרים לו, סבא. הסבא שלנו זה לבן. לבן, הרשע הזה שביקש לעקור את הכל, זה הסבא של עם ישראל. לא סתם, היו לו בנות, היו רצו של כל יהודי כאלה בנות כמו שהיה ללבן. רחל, לאה, בילה, זלפה, זה לא פשוט. לכן אומר, על אשל שבו בהחלמה, אחד מהקובלים הגדולים אומר, בהכרח שיש בו איזה ניצוץ, איזה נקודה פנימית, איזה אור של נשמה מאוד מאוד גבוהה, שהוא בעצם הסבא של עם ישראל. זה לא סתם, נכון, הוא רשע גדול מאוד, אבל חייב להיות בו איזה קדושה מאוד מאוד גבוהה, שהוא יזכה להוליד את רחל ולאה, רחל ולאה, סוד השכינה, לבן הוליד את השכינה, זה לא דבר פשוט.
לכן אומר הלשב, ודאי שחייב להיות בו איזה חלק רוחני מאוד גבוה. הוא שואל רבנו ארי הקדוש, איפה לבן הגיע לתיקון שלו? איפה היה התיקון של לבן? אז אומר רבנו ארי הקדוש, זה כתוב, כמדומני בשאר הפסוקים, וגם בשאר הגלגולים, באחד משתי המקומות זה ודאי כתוב, בשתי המקומות, אומר רבנו ארי הקדוש, לבן בא בגלגול יהודי, הוא זכה לבוא ולהתגלגל יהודי. מי זה היה? נבל הכרמלי. אבל בתקופה דוד המלך היה אדם עשיר, שדוד המלך היה לו קשר איתו, הוא היה שומר לו, היה עושה איתו חסד, היה שומר לו על, היה שומר לו על כל המראה צון של נבל הכרמלי, ואחר כך נבל דיבר אליו מאוד לא יפה, כשמו כן הוא, ככה החז"ל אומרים, וביזה את דוד המלך, והקדוש ברוך הוא הניש אותו. סיפור שלם שמובא שם. אומר רבנו הרי קדוש, נבל הכרמלי זה גלגול של לבן. לבן בא בגלגול. הנכד שלו היה בלעם. בלעם זה הנכד של לבן, ואחר כך הוא בא בגלגול של נבל הכרמלי. אז אומר, אף על פי, אומר רבנו הרי קדוש, יסוד מאוד גדול, הוא אומר, שאף על פי שנבל הכרמלי היה אדם מושחת במידות שלו, ולכן הוא גם נענש על זה, עם כל זה, ברגע שהוא בא בתור יהודי, כבר תיקן תיקון גדול מאוד. זה כבר יש בזה תיקון גדול מאוד ברגע שהוא זכה לבוא בתור יהודי. אבל זה עדיין לא התיקון, נכון, עשה תיקון גדול, זה לא התיקון השלם. איפה תוקן לבן הכרמלי, נבל, לבן, איפה הוא תוקן בשלמות? רבנו הרי קדוש לא כותב את זה. לא מובא בכתבי רבנו הרי איפה לבן זכה לתיקון. אבל היה תלמיד של רבנו הרי הקדוש, קראו לו רב ישראל סרוג, היה אדם מאוד גדול, מתלמידי רבנו הרי, וכשרבנו הרי נפטר, הוא עבר לאירופה, והוא לימד בעצם, הוא עבר את כל קבלת הארי לאירופה. והוא לימד, הוא הגיע לאיטליה, והוא לימד שם את הצדיקים באיטליה, כל הקבלה באיטליה מאוד התפתחה, והכל זה מה שקיבלו מרבי ישראל סרוג. התלמיד הראשון שלו היה הרמ"א מפאנו. היה אדם מאוד מאוד גדול, רבי מנחם עזריה מפאנו, והוא כתב ספר גלגולי נשמות על פי מה שהוא קיבל מהארי הקדוש דרך רבי ישראל סרוג. ושם הוא כותב, בספר הזה הוא כותב את התיקון השלם של לבן. אז אמרנו נבל הכרמלי, זה כתוב אצל רבנו הרי הקדוש. אומר הרמ"א מפאנו, הרמ"א מפאנו מספר, מביא גמרא במסכת כתובות, שהגמרא מספרת שהיה הלוויה, השכבתי עד רבי, רבי, רבי יהודה הנשיא שכתב את כל המשניות, היה לו השכבה, השכבתי, הלוויה הכי גדולה בעולם. וכל כך היה עניין גדול להיות בהשכבתי עד רבי, שאומרת הגמרא שאחרי שקברו את רבי, יצא בת קול ואמרה, כל מי שהשתתף בהשקפתי הדרבי זכה לחיי העולם הבא. כל כך גם מעלה גדולה היה להשתתף בהלוויה של הצדיק. אז מספרת הגמרא שהיה כובס, שכל יום היה בא לשמוע שיעור תורה מרבי יהודה הנשיא. דווקא ביום ההלוויה קרה משהו, הגמרא לא אומרת למה, קרה משהו והוא לא הגיע. הוא שמע שהייתה הלוויה ויצא כזה בת קול, אז הוא מרוב צער, אומרת הגמרא, מספרת הגמרא, מרוב צער, מה הוא עשה? עלה על הגג וקפץ. מרוב הצער, הוא לא שלט על עצמו, לא יודע כבר מה הוא עושה. מרוב צער ומת. איך שהוא מת אותו כובס, יצא בת קול ואמרה, ההוא כובס מזומן לחיי העולם הבא. גם זכה, לחיי העולם הבא. אומר הרמ"א מפאנו, שבלשון הגמרא, איך זה נקרא מלאכת כובס? מלאכת כובס, איך זה? מלבן. אומר הרמ"א מפאנו, זה סוד לבן. זה היה התיקון של לבן. הכובס הזה זה לבן. כך אומר הרמ"א מפאנו, בספר גלגולי הנשמות, ולכן עכשיו הוא זכה להגיע לתיקון השלם שלו. אז עכשיו נראה דבר, כמה נקודות, איזה לימוד גדול יש פה. עכשיו שגילה לנו הרמ"א מפאנו, שזה לבן, שזה לבן, בוא נתבונן. רשע כזה גדול ביקש לעקור את הכל. איזה יצרה גדול היה לו, ביזה את דוד המלך. איך הוא זכה להגיע לתיקון שלו, לבן הארמי? שימו לב, על ידי זה שהוא זכה ללכת כל יום לשיעור תורה. היה הולך כל יום לשיעור תורה של רבי יהודה הנשיא. בזכות זה שהיה לו את ההתמדה ללכת כל יום לשיעור תורה, על ידי זה הוא זכה לתיקון שלו. אפילו לבן זכה לתיקון. עכשיו, למה דווקא הלך לשיעור של רבי יהודה הנשיא? אומרים, כתוב בספרים הקדושים, שרבי יהודה הנשיא השלים תיקון של מי? של יעקב אבינו. לכן כתוב הנשיא, מה זה הנשיא? הראשי תיבות, היה ניצוץ של יעקב אבינו. אז רבי יהודה הנשיא היה ניצוץ של יעקב אבינו. עכשיו נראה איזה דבר הנפלא הזה. הרי לבן, את מי הוא צייר כל ימי 20 שנה? את יעקב אבינו. כמה פעמים רימית אותי?
אכלה אני חורף, בחורף, בקיץ, חום בקיץ, שהגעת, 100 פעמים כל יום היית מרמה אותי. מה התיקון שלו? לך תלמד תורה אצל הניצוץ שלו. אתה על ידי שאדם למד תורה, בגלל שלבן זכה ללמוד תורה אצלו, אצל רבי יהודה הנשיא, וזה הוא תיקן בשלמות את כל העניין. אז ראיתי שאחד המפרשים כותב דבר נפלא, וזה יסוד מאוד גדול. עצם העובדה שאדם לומד תורה, רק אדם לומד. אחד המרבה, אחד הממית, כל אחד, חומש, גמרא, משנה, פרשת שבוע, הלכות, לא משנה, מה שאדם יכול. מה שאדם יכול. עצם העובדה של אדם יש קביעות בלימוד התורה, התורה בעצמה תזכך אותו ותביא אותו לכל התיקון שלו. זה התורה. התורה יש לה כזה כוח גדול, לכן החז"ל אומרים, המאור שבה יש הבאנו למוטב. בתורה, כשאנחנו לומדים תורה, יש אור, זה לא סתם אותיות. אתה רואה א', ב', בראשית, ב', ר', א', כן? אתה רואה פה אותיות. זה לא סתם אותיות. כל אות בתורה, במשנה, בהלכה, כל אות זה אור גדול מאוד. אנחנו לומדים את האותיות, האותיות נכנסים לתוכנו. הם מתחילים להעיר בנו, הם מתחילים להפוך את האדם. אז אפילו לבן, אפילו לבן זכה להיות, לקבל כזאת תורה ומזומן לחיי עולם הבא. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.